אביך חכם מכל אדם, אמר, אמרתי, חכמה אביך רחוקה ממני. לא מבין. איך יכול להיות שאותו דבר מטמא את הטהורים ומתאר את הטמאים? אילו זה, הרי זה שמזים עליו את פפר הפרה נהיה טהור, ונושא אפר הפרה טמא, מה ההיגיון? וכך חקקתי, גזרה גזרתי, ונחה רשות לחרר אחריה. חוק! אל תשאל שאלות. הקדוש ברוך הוא ציווה, הוא אמר, ויהיו ציווה ויעמוד. אנחנו עבדיו, נביאיו, אנחנו עבדיו, אנחנו בניו, צריכים לקיים גזרת מלך. כמו שהגמרא אומרת, מסכת ברכות, האומר על כאן ציפור יגיעו רחמך, מה שתקין אותו. למה? עשה בידותיו של הקדוש ברוך הוא כאילו רחמים, ואין להם אלא גזרה ודין על בריאותיו. הקדוש ברוך הוא גוזר, אנחנו צריכים לקיים. בלי שאלות, בלי קושיות, בלי טענות, בלי מענות. שאלות כן, אדם רוצה לשאול כדי ללמוד, כדי לדעת. זה מצוין. צריך לשאול, צריך ללמוד. אבל שאלה שהיא בגדר שאלה של אם אני מבין אני עושה, ואם אני לא מבין אני לא עושה, אופה, פה זה כבר חורבן העולם. ודווקא זאת חוקת התורה. אומר האור החיים הקדוש, ולמה לא חוקת הפרה? כי זאת חוקת התורה, כי אם אני הייתי עושה את כל התורה בגלל שאני מבין, אז אני לא עובד את השם, אני עובד את עצמי. בסדר, אני מבין, אז אני עושה. שמע, זה מאוד הומני, זה מאוד יפה. זה היה שליפלה לעשות דברים כאלה, זה מאוד חברותי, חברתי, זה לא, אתה לא עושה בגלל שהשם ציווה, אתה עושה כי ככה אתה רוצה לעשות. זה לא אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. אני עושה כי אני מבין. וכשאני לא אבין, חס ושלום, אז אני כבר לא אעשה. יוצא אם כן שכל מה שעשית לא עשית בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה, בגלל שהבנת. עשית בגלל שהבנת, אתה לא עבדת את הקדוש ברוך הוא בחיים שלך. זה החפץ חיים גם כותב בספרו אהבת חסד. הוא אומר שיש אנשים שמפסידים את המצווה. צריך לחשוב על המצווה. מרן, בחלפת, אנחנו הספרדים, מרן פוסק שמצוות צריכות כוונה. אני עושה מצוות חסד, תעשה את זה לשם חסד, באמת, תעשה את זה לשם, עושה דברים לשם פעולם. אז עושה מה אתה עושה? הוא הולך עושה חסד, ואומר, מסכן, בוא נעזור לו. למה עזרת לו? כי הוא מסכן. פסדת את כל המצווה שלך, למה מסכן? מסכן, יאללה, נעזור לו, לא, כואב לי בשביל, מה כואב לך? תעשה, לא בגלל שכואב לך, כי השם ציווה. אבא צבי, אמא אמרה לך משהו, טוב, מסכנה, איך היא חייב לעזור לה, מסכנה. מה מסכנה? אני מקווה מצוות כיבוד אב ואם. למה מסכן? תעשה, גם אותו דבר הרבה לא תעשה. אני לא עושה כי זה לא יפה וזה מכוער, וזה ממש לא אנושי, וזה לא הומני, וזה לא חומייני, ואני לא יודע כל הבלבולי מוח האלה, המילים האלה. לא, אני לא עושה, כי זה כבר הגמרא לימדה אותנו מסכת חולין. אדם לא צריך להגיד, איכס, חזיר. איכסה, מה פתאום אני לא אוכל חזיר? למה איכסה? מי יגיל לך את השטות הזאת שחזיר זה איכס? חזיר זה טעים מאוד. הבשר הכי טעים בעולם זה חזיר. אני רוצה חזיר. אני מאוד רוצה לאכול עכשיו לאפה עם חזיר, למה לא? למה אני לא אוכל? איפשי ואיפשי, אני רוצה ורוצה, רק למה אני לא אוכל? הקדוש ברוך הוא אמר לו לאכול, אני לא אוכל. זה לא בגלל שזה לא טעים. החזיר טעים מאוד. מה זה איכס? לא, תראה איך הוא נראה. מה זה תראה איך הוא נראה? למה? הפרה כל כך יפה? מה זה קשור? קשקוש. אין שום קשר למציאות. זה שטות. אני עושה, גם את המצוות עשה כי השם אמר, גם אתה לא תעשה, אני לא עושה כי השם אמר. אני רוצה לעשות עבירות. אני לא עושה כי השם אמר לא לעשות. לא בגלל שזה לא יפה וזה לא אומני ולא... לא, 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 השם אמר אני עושה. זה נקרא, רבותיי, חיילים של מלך. זה נקרא לגיון של מלך. לזה קוראים משרתי השם. לא בגלל שאני מבין ככה לעשות, אז אני עושה. וזה מה שאני אומר לכם תמיד, אמרתי זה גם בשבת האחרונה, קורח לא הלך בשיטה הזאת. קורח, אמרתי לכם, בשם שלו, רמוז כל מה שהוא עשה. קורח, חקר. הוא לא הסכים לקבל את התורה בתורת ככה זה. מה זאת אומרת? מי אמר? למה ציצית? איך יכול להיות? רגע! רגע, אדוני, זה ציווי השם. לא, אומר המדרש תנחומה, אתה ממצאת את זה מהראש שלך. זה לא יכול להיות. איך יכול להיות שחוט אחד פותר וכל התלית, בית מלא ספרים ו... חקר, התוצאה של חקר זה אותיות רחק, הוא התרחק. וכתוצאה שרחק, ודאי שחרק שינה והתחיל לכעוס, והתחיל, וכתוצאה ממצא מזה ודאי ירקח, עשה איזה דייסה גדולה, ומזה ודאי נעשה קרח משני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. וזה צריכים לדעת, רבותיי. אני לא עושה כי נוח לי, אני לא עושה כי נעים לי, אני לא עושה כי טעים לי, אני לא עושה כי לא נעים לי. אני עושה כי כך
ציווני בוראי, ככה. אשרי העם שככה לו. למה? ככה. כך ציווני בוראי. לא נכנס לי, לי, לי למחשבות עכשיו של... מה זאת אומרת? זה גזירת מלך על עבדיו. אני יכול להבין, הדעת עליון תמצא, מה אני יכול להבין מה הקדוש ברוך הוא באמת? כתוב, כמדומני זה רמב״ם, אומר, יש מצווה לחקור בטעמי המצוות. אבל דע לך שאפילו שהגעת לטעמי המצוות, ודאי זה לא הכוונה שכיוון הבורא יתברך בטעמי המצוות, לשם אף אחד לא יוכל להגיע. מה אני מבין מהחיים שלי? בואו קחו דוגמה. פרשת שבוע האחרון לפרשת קורח. מה כתוב שם? וידבר אדוני משה לאמור, הרומו מתוך העדה הזאת ואכלה אותם כרגע, ויפלו על פניהם. ויאמר משה לאהרון, קח את המחתה, ותן עליה אש מעל המזבח, ושים קטורת, והולך מהרה אל העדה, וכפר עליהם כי יצא קצף מלפני אדוני חיל הנגף. ויקח אהרון כאשר דיבר משה, וארץ לתוך הקהל, והנה חיל הנגף בעם, ויתן את הקטורת ויכפר על העם. ויעמוד בין המתים ובין החיים, תעצר המגפה. קטורת! אומר רש"י, רז זה, גמרא בשבת, מסר לו מלאך המוות כשעלה לרקיע, שהקטורת יוצר מגפה. כן? קטורת יוצרת מגפה. ופה הוא מביא שוודאי שיש רשות למלאך להשחית, אין מבדין בין צדיק לרשע, אז ממילא צריך ללכת ולעצור שלא יפגע בצדיקים. אלה שנגזר עליהם ודאי שימותו. אבל לעצור את אלה שלא צריכים למות, זה יכול לעצור. כן? ויעמוד בין המתים. אחז את המלאך והעמידו על כורחו, אמר לו המלאך, הנח לי לעשות שליחותי. אמר לו משה, ציווני לעכב על ידך. אמר לו, אני שליחו של מקום ואתה שלוחו של משה. אז מה, איך אתה יכול לעצור אותי? אמר לו, אין משה אומר כלו מליבו אלא מפי הגבורה. שמעתם? יש כאלה חושבים הרע? משה, רבנו זה. משה, תהפוך את האותיות, זה השם. אין משה, השם. זה... הוא כל כולו מה שהשם רוצה, הוא כלום מעצמו. משה איש האלוקים, גמרנו. אם אין אתה מאמין, הרי הקדוש ברוך הוא משה אל פתח אל מועד, בואי מי הוא שאל. וזהו שנאמר, וישוב אהרון אל משה. דבר אחר, למה בקטורת? לפי שהיו ישראל מליזין ומרננים אחר הקטורת לומר, סם המוות הוא... בואי, הקטורת זה סם המוות. נדב ואביהו מתו בקטורת. נכון? נשרפו נדב ואביהו. וגם פה נשרפו 250 משלדי הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, תראו שעוצר מגפה הוא, והחטא הוא הממית. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. קטורת הורגת או קטורת מחיה? אתם יודעים מה התשובה? לא זה ולא זה. קטורת זה ציווי מלך. העבירה ממיתה, נחש לא ממית ונחש לא מחיה. רבי חנינא בן דוסא, שיראו לו את החור של אותו... הכנאי, את אותו נחש נורא והיום שאנשים היו מתים דרכו. הוא הכניס את הרגל שלו והנחש נשך אותו ולקח אותו על כתפו, והנחש מת, ואמר להם, אין הנחש ממית אלא החטא ממית. אנחנו, יש לנו הבנה בעולם של חוקת, חוק, חוק טבע, אז נכנס לנו בראש חוק טבע, מה זה חוק טבע? זה טבע. אפילו אנחנו המאמינים, יש לנו בראש, מה זאת אומרת, יש זה שורף. מי החליט שיש זה שורף, אני שואל. קדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה, אז האש זה היה מקרר. אתם מאמינים שאש יכולה לקרר? רק השם יטביע באש, היא שורפת. רבי חנינא בן דוסא אומר לבת שלו, מי שאמר לו שמן וידלק, יאמר לו חומץ וידלק. הוא אומר, אני לא מבין מה... הוא לא מצליח להבין למה אדם מתפעל שהוא רואה מים דולקים, והוא לא מתפעל ששמן דולק. רגע, אם שמן דולק זה לא נס. למה? כי התרגלנו. הרי אם עכשיו שמן לא היה דולק ומים היו דולקים, אז ממה היית מתפעל? משמן שדולק. אז מה, ההרגל שלנו שיגע אותנו והפך אותנו לכאלה לא מאמינים? מה, וכי בחוק אין אלוקות? בזריחת השמש? בשקיעת השמש? אין אלוקות. אני זוכר שבכל יום עמנו, כל העולם, כל החיים שלנו, הנשימה שאני נושם זה לא אלוקות. כל הבריאה הזאת זה לא אלוקות. כל תזוזה של אדם זה לא אלוקות. אני שואל, אני חושב איתכם ביחד בכל. זה לא אלוקות, אז מה זה? מה זה? אפילו החרטומים, כשהגיעה מכת קינים, אמרו אצבע אלוהים.
יש קטע של, הם קוראים לזה חור שחור, כאילו עד כאן תבוא ולא תוסיף. תשמע, פה אנחנו מרימים ידיים. נו, אז תודה. לא, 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 מה? לא, לא, מה, מה? המדע, יש לו מלא דברים שהוא נעצר. הוא אומר, תשמע, פה אנחנו מרימים ידיים. כמו דוגמה, הבאתי לכם בשבת בשיעור. הם אומרים, ברקים זה דבר שהוא נגד כל הסכמה, כל, אין. לא, ברקים אין לנו הבנה לזה. נו, אז תודו באלוקות. מה? מה? מה, מה, משוגעים? תדעו, טמבלים, יאללה. לא, הוא יישאר אהבל. הוא יסביר, הוא ממשיך להסביר, אבל פה נתקעת. אבל אמרת אצבע אלוהים, אז למה אתה ממשיך חרטומים, חרטות, שקרנים? תעצרו פה. לא. איך יכול להיות שכל דבר בבריאה, רבותיי, בקור מתרחב? בקור מתכווץ ובחום מתרחב, ואילו המים זה הדבר היחידי שבקור, במקום להתכווץ, הוא מתפשט. איך זה יכול להיות? כי אם זה לא היה קורה, רבותיי, כל העולם שלנו היה מת. אין להם שום היגיון לזה, הם לא יכולים להסביר לך את זה, למה? איך זה בכל מקום יש חמצן שאתה נושם אותו? איך זה יכול להיות? למה בכל מקום יש חמצן? תראו מה כותב בחובת הלבבות, מביא לה לרעיון. תראו איזה חשיבה, איזה יופי. כסף וזהב. זהב, אבנים טובות, מרגליות. מוצאים ברחובות על הרצפה? לא. איפה זה? מכרה ולכרות. זה צריך לרדוף אחרי זה. מתבקשנה ככסף וכמטמונים. זה צריך... כי זה הדבר שהאדם הכי פחות צריך אותו, אז הוא יחביא אותו. מים? יותר מצוי. כי זה חיי האדם, חיי בעלי החיים. אוכל? יותר מצוי. מים יותר מצוי מאוכל? אחרי זה אוכל. כי בלי מים פחות אפשר לחיות. ואחרון חביב, אוויר שכל כך צריכים אותו, יש אותו בכל מקום. למה כשאנחנו לעשה שיש אוויר רק על הגגות והיית רואה את כולם רצים? מה? אני אדבר לכם איך היינו נראים. איך? מה, יש פה אוויר? מה, יש אוויר? אתה חוץ יש אוויר. מי אמר שיש אוויר? מאיפה זה הגיע? מי הלך ותיחם את החמצן לרמה של בול? אתם יודעים שאם היה יותר טיפה אוויר, חמצן באוויר, קצת יותר, ברמה יותר גבוהה, אם היית מדליק גפרור, כל הגלובוס היה נדלק. חמצן זה דליק. מים, מימן זה גם דליק. פלא, אחד הפלאות, מים מכבים אש. מימן זה אחד הפצצות. זה דבר שדליק. רק הרמה שלו, שהקדוש ברוך הוא עשה אותו, ברמה כזאת שזה לא יהיה דליק. והוא אדרבה עוד מכבה. מי עשה את כל הדברים האלה? תגידו, משוגעים פה? מטורפים פה? מה הולך כאן? מה? אף אחד לא עוצר להגיד, בוא נראה, יו, אימאלה, אני נפעל. אימאלה, איזה עוצמה. למה? אני צריך להגיע לפרה אדומה כדי לא להבין את הקדוש ברוך הוא. תגיד, כשאתה רואה את הברקים, אתה מבין את הקדוש ברוך הוא? כשאתה רואה את הבריאה, אתה לא מזדעזע? איך? המדרש מביא בתנחומה שהקדוש ברוך הוא אמר לים, תבלע את כל מימות שבעולם. אומר לו, ריבונו של עולם, איך? מים מתוקים, מים מלוכים, מים... אמר לו, גבול לכולם יש, ואל תדאג, הכל יישאר שם. אומר המדרש, ואל תתמה על כך. תראה את הגוף של האדם, הראש שלך, והמרחק בין דבר לדבר, כי אם לא הסית, יעני מרחק קטן. מים של העיניים, מלוכים. מים של הפה, מתוקים. מהאוזניים, שמנים, ואבים. מהחותם, שרוחים. וכל, למה? תראה איזה מרחק. אותו איך פה ככה, פה ככה? מרחק קצר. וכולם שומרים על המקום שלהם בדיוק. למה מהעיניים מלוכים, אומר המדרש? דע לך. אם מהמים לא היו מלוכים, כשאדם חס ושלום היה בצער, חס ושלום, שלא יבוא ולא יהיה נפטר, לא מת, הוא היה בוכה עד שנהיה עיוור, אז בתוך שהם מלוכים הוא מפסיק לבכות. אז זה משהו שבולם. מהפה מתוקים, למה אם אדם היה אוכל משהו לא טעים מר, היה מת. מה היה משיב את נפשו? אז מתוך שהרוק מתוק, אז הוא נרגע. איזה יופי. למה מהאוזן עבים, מתוך שמה קשה, אומר המדרש, היה מיד נכנס לליבו והיה מת. מתוך שזה עבה, זה נכנס מאוזן זו, יוצא מאוזן שנייה. ככה אומר המדרש. הכל מדויק, אולי בחוכמה עשית. פה אתה כן מבין הכל, הכל בסדר. ופה נשאר לו שאלה, אתה מבין? למה פרה אדומה? מה פרה אדומה? למה פרה אדומה? זה הבעיה שלך? קטורת מחיה, קטורת ממיתה, נחש ממית, נחש מחיה. רבותיי, לדעת, עושים את רצון השם? זה חיים. חס ושלום, עוברים על רצון השם, פירושו של דבר מוות. ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. חיים וטוב הולכים ביחד, מוות ורע הולכים ביחד. שכל אחד מאיתנו, רבותיי,
יחיה את הדברים הללו. ויבין שחוקת התורה פירושו של דבר חיים. החוק שהקדוש ברוך הוא הצביע בטבע הבריאה, הוא הצביע חוק שמי שיעשה טוב, הוא יזכה לטוב. מי שיעשה רע, ירדוף אותו רע. זה לא יעזור לאף אחד שום דבר. אגם שזה יכול לראות זמני כך וכך, תדע לך, זה רק זמני. זה רק זמני. זה לא מוביל לשום מקום. אתה רואה הצלחה ושלווה, הכל בסדר. זה עניין של זמן. זה עניין של זמן. והגם שאתה רואה הפוך, צדיק ורד, גם עניין של זמן. הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. העיניים שלנו, רבותיי, כי ייפלא ממך דבר. אם יש פלא, זה רק בעיניים שלך. ייפלא, יתכסה. אם זה מכוסה, זה רק ממך מכוסה. אנחנו רואים חצאי דרכים. אנחנו רואים חצאי דברים. אנחנו לא רואים תמונה שלמה. עם ישראל יושבים ובוכים על מה? על כניסתם לארץ, על מרגלים. הם לא מבינים שהשם מכין להם גן עדן עלי אדמות והם בוכים. ויש כאלה הפוך, שמחים, והם לא מבינים שהם מכין לעצמם את קוראים לעצמם את הקבר שלהם. מישהו מבין מה, על מה לשמח ועל מה לבכות? אף אחד לא יודע שום דבר. חוק. חוק לדעת, רבותיי, זה דבר בלא טעם. בלא טעם בשבילך, לך אין טעם בזה. הוא יודע. חוקה חקקתי. גזרה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. הרשות שלך, המקום שלך, השכל שלך, המידת, כמות משכל פה בפנים, כמות המוח שלך לא יכולה להכיל דברים שלפעמים גבוהים מהדעת שלך. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו ותהילה לעד לגדולתו אין חקר. אין לנו מושג בכלל, אדם אומר חכם, אוהב. מה זה חוכמתו של מי שאמר והיה? אבל יש לנו, זה הרי נורא והיום אפילו לנסות לדבר מזה. אדם בא שואל שאלות על מי? על הבורא, על פה, על שם. אתה שואל שאלות. כשאתה שואל שאלות על הבורא, את הבורים שלו אתה עדיין לא מבין. יש לי 700,000 שאלות על השמש, נו, ואז מה? כל מה שהחוקרים חקרו עד היום בכל הבריאה כולה, הם לא מצאו אפילו פרומיל ממה שבאמת קיים בתוך הבריאה. כלום. מה הם יודעים החיים שלהם? יחקרו ויחקרו, עוד אלפים של שנים לא יגיעו עדיין לפרומיל מהבריאה. ולגדולתו אין חקר, אין חקר. אי אפשר לחקור. כמה תחקור עוד לא תגיע לבדיחה אפילו, להתחלה. נו, אז מה, בגלל שיש לך קושיות על השמש הזה לא מהירה? מהירה. אחד שלא מבין החשמל עובד, בגלל שהוא לא מבין החשמל עובד, אז החשמל לא עובד. החשמל עובד עם ההבנה שלך ובלי ההבנה שלך. זה שאני לא מבין, זה לא הופך את זה למשהו שהוא לא מציאותי. המציאות קיימת. יש בריאה. יש בורא. יש פה פלאי פלאות. מי מעמיד את כל זה? מי מעמיד את כל זה? מי מעמיד את הגוף הזה? מי מעמיד את העולם הזה? מי מחיית כל הברואים הללו? מי? פתח את הראש שלך. זה מה שהגמרא מספרת בבחורות על רבי יהושע בן חנניה, שבא לבקיסה ואמר לו, תראה לי את הקדוש ברוך הוא. אמר לו, אין בעיה, תבוא מחר בצהריים, אני אראה לך אותו. סוף סוף רב אחד מוכן להראות לי אותו. יופי. בא בחרת. נו, איפה הוא? אמר לו, בוא. לקח אותו בדיוק היה חצות יום. אמר לו, הנה. ירים את העיניים לשמש. מסתכל. שמש. אבל. על אחד הברואים הקטנים של הקדוש ברוך הוא שהוא השמש, אתה לא יכול להסתכל. קטנים. רבותיי, במרחבי הגלקסיות השמש נחשבת לאחד הקטנים. קטנים. יש כאלה פי 10 ופי 100 ממנה בגודל. שמשות, עוד סוגי שמש. על הברואה, אחד הברואים הקטנים שלו, אתה יכול להסתכל, אתה רוצה לראות אותו? רבותיי, אני אומר על אותו משקל. על אותו משקל. אתה לא יכול להסתכל בשמש, אתה רוצה להסתכל בבורא. לא איראני האדם וחי. אתה לא מבין אפילו בריאה של הקדוש ברוך הוא. להסביר לי איך יתוש עובד, איך עובד פשפש, איך עובד חיידק. רבותיי, בעל חיים שלא אי אפשר לחזות אותו אלא במיקרוסקופ. חיידק. הוא יכול לפרק בן אדם עם כל הגודל, 200 קילו בן אדם, 300 קילו, יכול לפרק אותו. חיידק נכנס לפיל, חיידק נכנס ללוויתן, שמגיע ל-35 טון. יכול לפרק אותו. כזה קטן. לא נראה בעין. איך? איך ריבון העולמים? איך? פתח את העיניים שלך. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו, הלו, הלו, הלו. אתם לא מבינים כלום.
אנחנו חושבים שהכל צריך להיות בגדול ובענק. אשאל אתכם שאלה. לוויתן, כמה צריך לאכול בשביל לסבוע? כזית? כביצה? כדלעת? כמה? בוא נעשה, דבר ששוקל 30 טון, 20 טון, 10 טון בשבילכם. לוויתן, לא בשיעור חזוניש, לוויתן עדין כזה, חמוד. 10 טון, בסדר? לוויתן 10 טון זה לוויתן צוציק נקרא. אני אשאל אתכם שאלה. כמה צריך לאכול 10 טון בשביל לסבוע? אתם יודעים, צריך לאכול לפחות טון דגים ביום. שאלה אתכם שאלה יותר קשה. יש שני סוגי לוויתנים, למי שלא יודע. יש לוויתן רגיל עם שיניים שהוא אוכל, הוא בולע דגים. יש לוויתן מזיפות. מי שלא יודע מה זה לוויתן מזיפות, הוא פותח את הפה, רואים רק פסים, חוטים כאלה. ראיתם פעם? אתם יודעים מה הוא אוכל, היצור הזה? פלנקטון. שמעתם פעם על מושג פלנקטון? רבותיי, זה יצורים מזעריים, מיקרוסקופיים. מזה הוא ניזון. תחשבו שהוא צריך לאכול ביום טון וחצי פלנקטון. הוא רק פותח את הפה, מכניס מים מפה, מוציא מהצד השני. מכניס מים מפה, מוציא מהצד השני. זה האוכל שמאכיל את המפלצת הזאת. ואל תגלו לאף אחד, כל זה נהיה לבד. מטורף. צריך להיות משוגע בשביל זה, לא? אז אנשים אומרים שמי שאוהב את הקדוש ברוך הוא משוגע. אתם מכירים משוגע יותר גדול מזה? יש משוגע יותר גדול מזה, השתבח שמו לעד. איזה בריאה. מי מאכיל את מי? בא לך איזה פלנקטון אחד, אומר, אתה רואה? אני מגדל את הלוויתן הזה. אתה נופל מצחוק, אתה אומר, בוא נעשה, מספר בדיחות. הוא מאכיל אותו. הוא מאכיל אותו. הוא השליח של הקדוש ברוך הוא להאכיל את הדבר הענק הזה. כי הקדוש ברוך הוא, רבותיי, בכל הוא עושה את שליחותו. הוא רוצה להראות לך, אני רוצה ללמד אותך, שאם אני רוצה להכין מישהו, גם יהיה הענק הגדול ביותר, אני יכול להכין אותו מכזה קטן, וגם יהיה הענק הגדול ביותר, אני יכול לפרק אותו עם משהו כזה קטן. חיידק, מצד אחד יכול לפרק משהו גדול, ומשהו כזה קטן יכול גם להכין משהו כזה גדול. הכל אני יכול לעשות. אל תשאל עליי שאלות, כי אני יכול לעשות הכל. היפלא מהשם כל דבר? יש משהו שנפלא ממנו, שמחוסה ממנו, שהוא נסתר ממנו, שהוא לא יכול? הכל אני עושה. בכל השם עושה שליחותו. שאנשים חושבים שכשיחו של לעשות שליחות צריך מטוסים, מיראז'ים. המדרש אומר ביום ההוא, לקראת המשיח, בעולם ירצה להקות באנשים שעשו רע לעם ישראל. הוא אומר, הוא לא ישתמש במיראז'ים. ביום ההוא ישרוק השם לזבוב. הוא יחלק וחסל ממלכות עם זבובים. מה אתם אומרים? זה נשמע הזוי. מה, זבובים? מה הם יעשו? יפיעו פליט. אבל אותי לא יביאו פליט, הזבובים יעשו עליהם פליט. תבינו, כשהקדוש ברוך הוא רצה, אז, וגם את הצירעה ישלח על השם אלוקיך הבא מהדבות הנשארים והנסתרים מפניך. הקדוש ברוך הוא רוצה לאבד מישהו גדול, הוא רוצה להראות לו, תשמע, אתה כזה קטן שחבל לי לבזבז עליך. אתם יודעים, אחד בא להרוג נמלה, מוציא רובה, תראו לכם אחד בא עם פגז של טנק, שם הנמלה חייב להוריד אותו, איזה טמבל, תבוא עם הרגל, תעשה ככה. תעשה לה ככה. קח אותה בעיה, תעשה ככה. מה אתה רציני? אומר המדרש, כשהוא רוצה להוריד מישהו גדול, הוא מבין לו משהו הכי קטן, כדי לראות לו שאתה אפס. טיטוס! מי לא שמע על הטמבל הזה? מי לא שמע על הטמבל הזה? רבותיי, זה טמבל! ללכת לבית המקדש, לפתוח ספר תורה, להציע עליו בר מינן את כל התומה של העולם בתוך בית מקדש, לגדור את הפרוכת, לראות מבצבץ דם כסבור שהרג את עצמו. בואי למשוגע. איפה הבוח שלך יעגל? אתה רציני? ואתה הבן אדם הזה יוצא לים, הקדוש ברוך הוא מתחיל לעשות לו בסירה שלו, נעדנד, נעדנד. בוא נעשה לך קצת לונה פארק. בוא! מה אומר הטמבל הזה? יופי. אני רואה שיש לך כוח רק בים, ביבשה אתה לא גבר. אתה גבר על היבשה. אתם מבינים איזה מטומטם זה? את פרעה חיסלת בים, דור אנוש, דור המבוק. כדרה חזק במים, בוא נראה אותך על היבשה. מה אתם אומרים? איזה מטומטם זה? צד אחד סבור שהרג את עצמו. צד שני, מאמין שקיים, מאמין שלא קיים, דבר איתו, לא מדבר איתו. זה כמו שאמרתי לכם פעם, אותה אישה ש, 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 שבאה וצעקה בזמנו, בהתחלה, לפני שנים, אני אדבר לך לפני איזה 40 שנה, שאחי הרב דניאל התחיל לפרדס קאס, אז היא באה וצעקה בתוך הבית כנסת, שהוא היה נותן שיעורים
למלא עשרות ומאות בחורים שיושבים שם, אז היא נכנסה והתחילה לצעוק בהם את הדרשה, אתם זה, אתם מיסיונרים, אתם זה, ואני לא מאמינה באלוקים, ואני לא מאמינה בכל התורה הזאת. אז הוא אמר לה, אחי הרב דניאל, השם ישמור אותה, אמר לה, בואי, אני אפתח את ההיכל, ותגידי לקדוש ברוך הוא שאתה לא מאמינה בו. אמר, מה פתאום? אמר לה, למה? אמר, אני מפחדת שהוא יעניש אותי. אז את מאמינה או לא מאמינה? מדברים מילים, אין להם משקל בכלל. בתוך בית ליבו הוא יודע. נו, אז הוא יוצא ליבשת. מי הקדוש ברוך הוא שולח לו? טיל. טיל קרקע אוויר, קרקע יבשה. מה ישלח לו? אז הוא אומר, תוש, תראה, לאיפה אתה הולך? עשה לי טובה. אל תלך לעבודה היום. יש לי עבודה בשבילך. אתה יכול להיכנס אצל הטמבל הזה באף? יתוש נכנס לו באף. נקר לו את המוח. 3 שנים. איסורי מוות. בגמרא אומרת, גמרא מביאה, גם מדרש תנחום מביא את זה פרשת שבוע שלנו. בריאה קלה יש לי בעולמי. למה קלה? מכניס, לא מוציא. אתה גם אהבל, מכניס, לא מוציא. נכנס לך בראש, כלום לא יוצא החוצה. תאכל אותו. כשהוא מת, מצאו לו ציפור, פתחו לו את המוח. ציפור מצאו, משקל 3 סלעים, גמירה, ציפורניו של נחושת ובמקור של ברזל. לא נתפס. מה טיטוס? הוא חושב שהקדוש ברוך הוא זה חבר שלו, אתם מבינים? תראו את הגישה. בוא על היבשה, בוא. ידע רציני, בורא כל העולם, הוא ברא את היבשה, הוא ברא את הים. מה, אתה מתחם אותו לאזורים? איך זה עובד? איך זה עובד? אנשים מאבדים את זה. רבותי, אם לא לוקחים את התורה בתורת חוק, אם לא לוקחים את התורה בתורת הבנה שזה משהו אלוקי, שזה משהו שגדול עלינו, שאנחנו לא נבין אותו לעולם, לא מבין. תכלית הידיעה זה שלא נדע. תכלית הידיעה זה לדע שאתה לא יודע כלום. זה תכלית הידיעה, זה הדבר הכי גדול בעולם. כמה שאתה יודע, אתה עדיין לא יודע שום דבר. כמה שלומדים יותר, רק מבינים כמה לא יודעים. תדעו לכם, זה ככה עובד. כמה שאדם לומד יותר, הוא מבין כמה הוא לא יודע. כמה שאדם לא לומד, הוא בטוח שהוא יודע הכל. איסטירה בלגינה, קיש קיש קריה. גרוש אחד בקופה הרבה רעש. קופה מפוצצת לא עושה רעש. דווקא מי שלא לומד חושב שיודע. דווקא מי שלומד מבין כמה הוא לא יודע. כי אתה רואה את הגודל, ואתה רואה את העוצמה, ויש לך מלא שאלות, אתה רואה שאתה עדיין לא מבין כלום. אתה מבין כמה אתה קטן, כמה אתה קליפה של שום, ככה, בתוך הים, בין הגלים. איפה אני מונח? איפה אני מונח? זה מה שכתוב, רבותיי. זה מה שאומר רש"י פרשת שבוע. חוקה חקקתי, גזירה, גזרתי, נך רשות לערער אחריה. רק ככה, חוק. חוק זה משהו שהולך לפי סדר מופתי. תראו את הסדר המופתי של הבריאה, איך בן אדם יכול לעמוד מול זה? איך אפשר לעמוד מול זה ככה, אדיש? כל כך סדר, חיים השמש לא יחרה מלבוא, אף פעם לא יחרה מלשקוע. הכל כל כך מדויק, משהו מדויק יכול לעשות לבד. מדויק לתכלית הדיוק, לא תגידו שיש משהו... שהוא, פה יש בו איזה לוקה בחסר. הכל כל כך על השמש מידה את המים בים, והמים מתעדים ועולים ועולים עננים. הכל פה כל כך מסודר. חיפשו החוקרים האלה, הלכו וחקרו ועלו לירח, ולאיזה כוכב כבר הם לא הגיעו. הם אמרו פעם שיש ייתכן חיים על כוכב. הגיעו לשם, הם ראו שרמת החמצן שם לא יכולה לחיות, לא יכולים לחיות שם. בשום מקום לא תתכן חיי האדם אלא קר רק בכוכב הזה. פה אנחנו נמצאים. וכאן שם אותנו הבורא. נו, אז הכל אנחנו מבינים כבר. כל האדם כבר מבין. לכן, העבודה של האדם, רבותיי, זה לדעת שהכי מפחיד בעולם. קורח היה איש גדול. קורח היה איש ענק. מנושא הארון, המחלקה הגבוהה ביותר אצל הלווים. הוא נושא את הארון שבו לוחות ושברי לוחות, כתב ידו של הקדוש ברוך הוא מונח שם. אתם מבינים על מה מדובר? אדם גדול. אבל אינו איתעתו. רבותיי, אבל הבן אדם הזה אינו איתעתו. הוא חכה. רבותיי, מי שלא עובד את הקדוש ברוך הוא בתורת, ועבדתם עבודת מתנה, עבודת מתנה, עבודה של נתינת כל הדעת בתוך העבודה הזאת, ולדעת שאני לא יודע, ולדעת שאני עובד אלוקים חיים, ולדעת שאני
עובד לדבר הכי הכי אמיתי בעולם, זה שברא וזה שעשה, ואני לא מבין כלום ולא מתיימר להבין כלום, ואני יודע שהוא מבין, והוא היודע, והוא החוקר, והוא... הכל זה הוא. אני כלום. אני מתבטל אליו בביטול גמור. שכדשנו במצוותיו וציוונו, ציווי המלך, זהו אני עושה. קורח חקר, כאן כבר הגענו. אתה יכול להיות תלמיד חכם עצום כמו קורח, לכל. הגעת למתחלת בקטע של חקירות, למה, מה פתאום, מי אמר, איך זה יכול להיות? פה הנפילה הגדולה. קטורת? קטורת לא מחיה, קטורת לא ממיתה. מה שממית, זה העבירה. זה שעברת על דבר השם. מה שמחיה, זה אותו עניין שאתה עשית את מה שהשם ציווה. זה מה שהשם ציווה. זה מה שעושה לך את הכל. ואם אדם רבותיי יחיה כך, אז הוא לא מסתכל על העולם הזה בתורת הבנה בכלל. הוא לא מסתכל על העולם הזה כ... הוא עשה ככה, זה... לא, אין קשר. אין קשר. אדם, אוכלים לחם, אז נהיים שבעים. לא נכון, מי אמר לך את זה? הולכים לישון, אז קמים רגועים. הולכים לישון, אז נרדמים. יש כאלה הרבה שהולכים לישון ולא נרדמים. מתנה זה מהקדוש ברוך הוא שאדם נרדם בלילה. מי שלא חווה את זה, לא יודע להעריך את זה. יש כאלה, איך שהולכים לישון, אתה רואה אותו באוויר. הוא באוויר כבר נרדם. יש כאלה מסכנים, אתה רואה אותו עד הבוקר. שער הגלגולים. מנה, שמאלה, אחורה, קדימה. קם, הולך למטבח, שותה מים. שותה זה, אוכל זה. נעשה פה, קורא ספר, חושב על גלים, חושב, על מה הוא לא חשב כבר. כלום לא עוזר לו. כלום. לישון זה מתנה. מי אמר לך שמי שיושן זה עוזר לו להיות אחר כך למחרת שלב? מי אמר לך את זה? זה חוק שהקדוש ברוך הוא הטביע בטבע. ויש כאלה שהולכים לישון, קמים בבוקר עדיין עייפים. לא עזר לו. מי אמר לך שמי שאוכל אוכל אז זה נהיה שבע וזה עושה אותו חזק ויש לו כוח? מי אמר לך את זה? מי אמר לך את זה? אומר הבעל שם טוב הקדוש של הפסוק. כאילו על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. אבל שם שם טוב הקדוש מה הפשט בפסוק הזה? מביא את זה גם בספר התניה, בעל התניה, זכותו יגן עלינו על כל ישראל. אז הוא כותב שמה. הוא אומר, דע לך, שבאמת, איך זה יכול להיות? אני אשאל אתכם שאלה. מה אנחנו, גוף או נשמה? גם גוף וגם נשמה. תראה, אנחנו מורכבים שניים. איך זה יכול להיות שאני אוכל, יש לי כוח? כוח מאיפה? בנשמה. איך יכול להיות שנשמה עליונה, רוחנית, שאין לה שום קשר לעולם הזה, ניזונת מלחם? אכלת לחם, אכלת בשר, אכלת לפה, אכלת כפה, לא משנה מה אכלת. אתה אוכל? איך פתאום נהיה לך כוח? השם יציל לנו, תסתכלו איך בן אדם נראה אחרי תענית. מה נשמע? מה נשמע? לא, לא פה, לא פה. נראה כמו לולה בגזול והיבש, כמו וב גרירה אתה רואה אותו. כולו הולך ליפול. מה קרה? לא אכלת 10 שעות, 12 שעות, 14 שעות, מה קרה? איך אנשים נראים במוצאי כיפור, במוצאי תשעה באב שלא יבוא, בעזרת השם יתהפך ליום טוב. איך בן אדם נראה? מרוסק. בושה. אתה רואה, אני אומר לכם, תמיד אני מתבייש בזה, אתה רואה, אתה אוכל איזה חתיכת עוגה שיותר חצי כוס מים? זהו, זה מה שאתה שווה. עוגיה, חצי כוס מים, זה האדם. זה אתה, אתה רואה? אפס מאופס. איך יכול להיות רבותיי שזה נותן כוח לנשמה? מה שיכול להגיד לי? אומר הבעל שם טוב הקדוש, דע לך באמת. לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. אנחנו רואים בטבע, מה אנחנו רואים? אוכלים, צפים, אני עכשיו רגוע, אני הייתי שרבר, רעב, הייתי חלש, אכלתי, התחזקתי, ישנתי, קמתי. לא! כי מדומה לי שזה הגאון מבין, לא אומר. הגאון מבין אומר, למה כשבחו ברע בעולם שינה בכלל? למה הוא ברא שינה בעולם? הוא אומר, ברא כשהוא שינה בעולם כדי שאדם ישיג השגות רוחניות שלא יכול להשיג אותם כשהוא ער. היה אפשר בלי שינה. חייבים שינה. מי החליט? הבורא יתברך. אז הוא אומר, הבעל שם טוב הקדוש, לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כלפי יוצא ופי השם יחיה האדם. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. איך הוא ברא אותו? בעשרה מאמרות נברא העולם. אז לכל דבר שהוא אמר, יש מאמר. ואותו מאמר עד היום, אותם אותיות של אותו מאמר מחזיקות כל בריאה של הקדוש ברוך הוא מחזיקות אותה במציאות שלה. אם זה אבן, אז יש את האותיות, את הצירופים של אבן, בתוך האבן להחזיק את האבן. אין משהו, רבותיי, בעולם, בבריאה הזאת, שאין לו אלוקות. אם אין לו אלוקות, הוא מתבטל מהמציאות שלו. הכל. הסטנד הזה, אתם רואים, המיקרופון הזה, הספוג הזה, הכל, המפה הזאת, הכל, הכל, כל הבריאה צועקת, אלוקות, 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 השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, בלי סוף. רק צריך לראות את זה.
יש עיוורים, רשעים בחושך ידמו, ויש פקחים. יש אחד רואה, יש אחד עוור, מה לעשות? אומר הבעל שם טוב הקדוש, לא על הלחם לבד יחי אדם, הוא מוצא פי השם. בתוך הלחם יש את אותם צירופים, שהקדוש ברוך הוא ברא עולם בעולם לחם, שאתה אוכל את זה, זה מזון לנשמה. עכשיו אתה מבין איך הגוף בכל, איך אוכל גשמי, שלכאורה נראה גשמי, מזין רוחניות, כי בתוכו יש רוחניות גמורה. אז מה אתה מבין מהחיים שלך? אדם רואה עכשיו רכב, אז הוא רואה שהוא נוסע. בטח שהוא רואה שהוא נוסע. וואה, איך הוא נוסע? על פניו זה נראה ארבע גלגלים, וזה נוסע לבד. אח שלי בבו. פתח את המכסה מנוע. יש פה מנוע, יש פה גיר, יש פה מערכת של הזרקת דלק, יש פה ציריות, יש פה גלגלים, יש פה מערכת שעובדת. יש אנרגיה, וזה נכנס למנוע, וזה הופך את זה לתזוזה, וזה נוסע. מה? מה? דברים עובדים באוויר? אני מרים פה מתק, איך אני מרים את המתק פה וזה נדלק שם? עמודי, זה נראה לך, כאילו זה סגור. אבל מאחורי הקיר יש חוטים שעוברים. אתה עושה פעולה פה, זה נראה, יש צינורות שפע, יש צינורות. איך אומר שם הבעל שם טוב הקדוש? הוא אומר, כי איך כתוב שם? יעקב חבל נחלתו. יעקב חבל נחלתו. מה זה חבל? אומר כמו חבל. אני אומר, איך יכול שאני עושה פעולה למטה וזה עובד שם למעלה? אומר, כך חבל. ויעמוד מגדל 100 מטר פה, 200 מטר מגדל, ואני אזיז את החבל פה למטה, יזוז החבל למעלה, לא יזוז, יזוז. גם יהודי, חבל, תזוזה פה, תזוזה שם. פעולה פה, פעולה שם. עשית צדקה, פעלת בעולמות עליונים, עד כדי כך צדקה תציל ממוות. המטבע הזה, מה יש מאחורי המטבע הזה? זה מה שאמרתי לכם פעם, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודם. מה זה, כי תישא, מה זה כי תישא? תרים להם את הראש למעלה. שלא יסתכלו רק על העולם הזה, על העשייה הגשמית שעשיתי. בוא נסתכל מה עשית, מה העשייה הרוחנית שלך מעבר. נהנעתי לולב. אם זה עצרתי תללים רעים ורוחות רעות, הייתכן? אתה רואה את המעשה הגשמי. אתה רואה את ההזזה של הכפתור. המתק זה משהו קטן במערכת, זה פלסטיק בכלל. מאחוריו יש את הברזל שמכניס חיבור בין שני חוטים וגורם ל... הלו, הפעולה שלך היא נראית קטנה. שירא מצווה מה פועלים, אין לנו מושג. פיירי מצווה מעקבין את הפורנות, המצווה עצמה, עין לא ראתה אלוקים זולתך. מה אדם מבין מה הוא עושה? אדם מניח תפילין בבוקר, אדם מה עושה, הוא רקד. היה אף באוויר. האדם היה מבין מה זה עשיית צדקה, היה אף באוויר, עשה חסד, היה אף באוויר. היה כל כולו ממלא את כל האישות שלו שמחה, שאין לה קץ ואין לה גבול. למה קורח לא שמח במה שהוא עשה? למה הוא לא שמח במה שהוא עשה? אם הוא היה שמח במה שהוא עושה, הוא לא היה מגיע לאן שהוא הגיע. צריכים לדעת. חוק. רבותיי, אני אמרתי פעם, חוק, תהפוך את המילה, את האותיות, חוק, תקבל כך. תיקח את התורה בתורת חוק, כך, אתה תקבל. המקבל הגדול זה אתה. לא תיקח את התורה בתורת חוק. אמרתי, תראו פרשת חוקת, תראו איזה יופי. פרשת חוקת, איך כותבים חוקת? ח' קוף ות'. זאת אומרת שגם פה, יש לנו את המילה קורח, מי שישים לב. חוקת יש פה קורח, נכון? למה? עוד תף, מי שישים לב, כותבים אותם יש שתי אותיות, רש ונון, נכון? איך כותבים תף? רש ונון מחוברות. אם תיקח את התורה בתורת חוק, כך, קיבלת. אם לא תיקח את התורה בתורת חוק, חוק, רש נון. סופו להיות כמו רש נון, כמו 250 מקריבי הקטורת שנשרפו, נשאר מהם כלום. לך בקו אחד ישר, לאן אתה בורח? הלו, יש קו, ברור. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אני סוגר עיניים והולך אחריך. אני מבין, לא מבין, יודע, לא יודע. אתה יודע. אחד יושב על הכתפיים של אבא שלו, תינוק בן שנתיים וחצי, שנתיים. מדברים. שם תינוק בן שנתיים, מדברים, חופשי, רגיל. יושב על הכתפיים של אבא שלו, אבא שלו גר. אבא, לאן אתה הולך? אבא, אתה בטוח? אבא, לא נראה לי. סטוק יפעפוס, סטוק אבא, נראה לי ימין האבא, סטוק דפן שלך. מה אתה מבין, תינוק, יג'וק, אתה על הכתפיים שלי, אני, כאשר יישא אומנת היונק, אתה על הכתפיים שלי, אני על כפיים שאום לך. ויישא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, אתה על הכתפיים שלי. אתה שואל אותי עליי שאלות, למה, מה פתאום, איך זה יכול, לאן הגעת? בזפוס, קטנג'י, קח מטרנה, לישון. שטור.
מה? מה אדם שואל שאלות? על מי? על מה? על רבך אתה לא יכול לערער, אתה מערער אחרי הקדוש ברוך הוא. וידבר העם באלוקים במשה ובמשה. למה עמיתם את עם השם? רבותיי, זה אנשים ענקים. חס ושלום, מי מאיתנו יכול לדבר עליהם מילה? אבל עוד הפעם. רבותיי, עם כל גדולתם, עם כל מעלתם, אבל כמה שאני אדבק יותר, ואני אדבק יותר, תמיד צריך עוד חיזוק ועוד חיזוק, כי תמיד יש את הקטעים שלה, את מה שנקרא, את השטח המת, ששם אתה יכול ליפול. חזק, חזק ונתחזק. עוד חיזוק ועוד חיזוק, בתוך החיזוק ועוד חיזוק. קבל השם חזק ובצמך וקבל השם. תמיד החיזוק צריך להיות בדאבל, בשלוש, בתלת תאווי חזקה. עוד חיזוק. לא, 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 לא לסמוך על... טוב, יהיה בסדר. לא, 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 חזק, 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 חזק. כל יום להתחזק ולהתחזק. אותי ידרוש לנו יום, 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 יום. יום אחד שלא עלית, דרך אגב, אותו יום חלילה ירד. ירד. אין משהו אחר. אין משהו אחר, אחים יקרים, אין משהו אחר. אבל אני אגיד לכם את האמת, הפחד הגדול הוא, עכשיו הקיץ, כל הניסיונות הגדולים. האווירה היא אווירה של חופשה, אווירה של פורקן. איפה מטיילים, איפה לא מטיילים, ועוד מעט מתחיל בין הזמנים של הישיבות גם, שזה בכלל עוד פחד בפני עצמו. כל זה דורש מאיתנו, חוקה חקקתי, בואי נה, אני צריך ללכת לפי חוק. כמו שהשמש, שחוק וזמן נתן להם, לא תגיד יום אחד אני לא עושה את מה שהשם אמר. ומה הללו שהם עושים, הקדוש ברוך הוא עשה את זה, נתן להם חוק וזמן, והם הם, הם לא משנים את התפקיד שלהם. הם לא משנים את התפקיד שלהם, הם לא מקבלים עונש ולא שכר, והם עושים את רצון השם. אני, שנבראתי ואני מצווה, ויש לי או שכר ועונש, לא על אחת כמה וכמה. לא על אחת כמה וכמה. לכן, זה רבותיי, זה דברים שכל אחד צריך לדעת. נכון, יש קיץ. נכון, יש מילואים. נכון, יש טיולים. נכון, יש נופש. הכל נכון. אבל עוד פעם, איך עושים את זה? איך אני עושה את זה בצורה שזה מותח? אני עושה את זה בצורה שאני לא עובר עם איסורים. איך אני עושה את זה בצורה שאני לא נופל? איך אני עושה את זה בצורה שלא מחר מחרתיים מגיע כיפור, ואני צריך עכשיו לפקוד בתפילות על מה שעשיתי בבין הזמנים. למה? רבותיי, זה אוטוטו. תמוז? נכנס. מה זה תמוז? ראשי תיבות? זמני תשובה ממשמשים הבאים. אב, אלול בפתח, ראשי תיבות אב. אלול, סליחות, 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 ראש השנה, כיפור, תראות, סוכות, יאללה, עוד פעם נכנסים לחגים. זה ככה, ככה, ככה. טאק, אנחנו בבנים. עוד רגע, עוד רגע, רגע כאלה אומרים. אני אומר לכם את האמת, אני מרגיש כאילו כל שבת מברכים חודש. זה לא יאומן, עכשיו בירכנו חודש סיוון, עכשיו אמרו רגע עוד שנייה שבועות, עברנו שבועות, הנה תמוז. שוב. נכנסים לראש חודש תמוז, מחר בלילה, ערב ראש חודש תמוז, רביעי חמישי ראש חודש תמוז. טה-טה-טה, אב, אופה, חיים טסים. איך אני מגיע לראש השנה? עוד פעם, אותו מרמור, אותה אמר בפה, אוף, למה עשיתי עוד פעם? ככלב שב על קיות. למה הלכתי עצמא? למה עשיתי? למה הסתכלתי? למה, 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 למה? הייתי באיזה מקום, אבל ישבתי. הסתכלתי סרטים, הסתכלתי זה, מה עשיתי? מה עשיתי? למה עשיתי? בשביל מה? בשביל שתבכה עוד פעם. אבל אתה זוכר אם פעם שעברה שלך טעם מר בפה. אכלת את הפרי הזה, יישאר לך בפה, צבט לך את השיניים, עשה לך מר. ומה אתה אוכל? לא, לא, בוא ננסה עוד פעם. אבל ראית שזה רע. למה אתה נוגע עוד פעם? שולחים אחרי מצוות השם, רבותיי, בחוקה חקקתי, ולא שואלים שאלות. ומבינים, תשמע, נאמן עליי הדיין. הקדוש ברוך הוא בורא האדם, בורא העולם. ואם הוא אמר לי שזה לא טוב לי, בטוח אני שזה לא טוב לי. אני הולך אחריך, מושכני אחריך, נרוץ. לכן, אחים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו באמת, יראה להתחזק בדברים הללו. להתחזק באמונה, דעו לכם, האמונה זה כל התורה כולה. אין, בלי אמונה אין ממה להתחיל, אין ממי לדבר. אין ממי לדבר, דעו לכם, אין ממי לדבר, אין ממי להתחיל בכלל. חזק את עצמנו באמונה, ולדעת שכל מן דוד רחמנא לטב אביד, גם אם אני מבין, גם אם אני לא מבין, זה לא מעלה ולא מוריד. החיזוק העצמי שלנו, החיזוק העצמי שלנו, שאנחנו כל אחד ואחד מאיתנו מתחזק באמונה, זה מה שבונה אותנו. זה מה שמחזיק אותנו על האדמה, יציבים על הקרקע. לכן, בסייעתא דשמיא, אחים יקרים, כל אחד ואחד יתחזק, ויראה לחזק את האחרים. והשיעורים האלה, ככה ביום שני, כל אחד יראה להביא את החברים שלו. דעו לכם רבותיי, כל יהודי שבא לשיעור אחד, אתם לא מבינים, שיעור אחד. אני אספר לכם עוד פעם משהו שסברתי לכם לפני כמה זמן. יש את נתנאל, אולי אתם מכירים אותו, הגבוה, השם ישמור אותו, זה שיגיע. יום אחד בא לשיעור ביום חמישי, זאת אומרת, הוא בא לשיעור ביום חמישי, הוא אומר לי, הרב, יש לי חבר אתאיסט. מה אתה אומר, להביא אותו לשיעור?
מה אנשים אומרים? מה יש לו לעשות בשיעור? הוא אתאיסט, הוא לא מאמין בכלום. אמרתי לו, אתאיסט, אופטומטריסט, תביא את מי שאתה רוצה. כולם צריכים לבוא לשמוע. הוא יבוא, אתה תראה שהוא יתחזק. אני לא מאמין שהוא אתאיסט. אפילו אתאיסט, תגיד לו מה זה אתאיסט, הוא אפילו לא יודע מה זה. בלבל את המוח. אני אתאיסט. אתה מבין? זה כאילו מפלגה. אני מערך. ואני אתאיסט ואני חמר. כל אחד בלבל את המוח. תביא אותו. אמרתי לו, אני אוכל לך שהוא לא אתאיסט. אומר לי, אין מצב. אבל הוא הגיע לשיעור אחד. אתם מאמינים שאחרי שיעור אחד הוא קנה תפילין? יום חמישי אחד. הוא כבר קנה תפילין? יום שיעור חמישי שני, יום חמישי... אתם לא מאמינים, הבן אדם שואל שאלות, מה עושים פה, איך, איזה, מה מותר, מה אסור? שיעור אחד הוא קנה תפילין. נראה לי עוד שתי שיעורים מה קונה ספר תורה. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם? אתאיסט. קדחת, מה אוהבים מה הוא אומר? אתאיסט. הוא בחר, אני בוחר להיות אתאיסט. מה זה אתאיסט? לא יודע, אבל אני אתאיסט. זה נראה לי מילה יפה, אני אתאיסט. אני אסטרונאוט. מה זה אסטרונאוט? לא יודע, אבל אני אסטרונאוט. היית פעם על הירח, אתה יודע משהו בחיים שלך. בלבולי מוח. לכן כל אחד ידע. לא להתייאש מאף יהודי. רבותיי, אנשים שומעים שיעורי תורה מתחזקים, תדעו לכם. אפשר להציל, אפשר להציל, וצריך להציל, וחייבים להציל. כל אחד ואחד שמביא חבר לשיעור, תדעו לכם, זה הצלת נפשות שלו ממש. לכן כל אחד יתחזק בדבר הזה. השם יצברך יצילנו ויושיענו. יזכה אותנו לעבוד אותו באמת, באמונה שלמה, בלי שאלות, בלי קושיות. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. שהעם שככה לו. למה? ככה. זהו, כך ציווני בורא. נזכה לגאולה שלמה בקרוב בימינו, אמן ואמן. רבותיי, מי זוכה בפתיחת ההיכל? אם זה הייתי צריך לקרוא להם. איפה? תביא לי מהמשרד הטלפון. באמת, אני חייב להקריא לכם את זה. אני רוצה שבאמת, אנשים צריכים להבין מה הם עושים. אדם עושה פעולה, כמו שאמרתי, הוא לא מבין. אם אדם יורה עכשיו בשמיים, מה הנחת תפילה שלו עשתה היום בבוקר? מה תפילה? מה שם השם אחד שהוא אמר? ברוך אתה השם. היה מבין מה זה? אני אקריא לכם משהו שמישהו שלח. תראו מה שזה, אני רוצה שתבינו על מה מדובר. אז ככה, הוא כותב ככה, אז ככה. אני מנסה להתקרב לבורא עולם כבר תקופה גדולה. למדתי בבית ספר חילוני, ולאחר תקופה רבה של חיזוק שיעורי תורה קבועים, החלטתי שאני עוזב את הבית ספר החילוני ועובר לבית ספר דתי. אך הבעיה העיקרית שנתקעתי בה הייתה שבכל התקופה הזאת הייתה לי חברה במשך חצי שנה. ולא ידעתי מה לעשות, ולא יכולתי לעזוב אותה, זה היה גדול עליי. ואז לפני חודש בערך, הכרתי את הרב דרך סרטון ביוטיוב. הרב סיפר את המשל על הדייג. ולאט לאט התחלתי לצפות בעוד ועוד סרטונים של הרב, עד שראיתי סרטון של הרב על שמירת נגיעה. שמירת העיניים, הרגשתי שאני לא יכול יותר לשקר את עצמי, אני רוצה לבנות בית עם אישה צדיקה, הוא בית של תורה ולא של הבלים. הרב דיבר באופן תקיף על העניין של חבר'ה ודברים כאלה, ואז אחרי מחשבות רבות החלטתי שאני לא יכול יותר לעבוד על עצמי ולשקר את הבורא יתברך, ונפרדנו. בין הניסיונות הקשים שלי שהצלחתי בזכות הרב להתגבר עליהם. מה אני אומר? מישהו מבין דברים כאלה, אתם יודעים מה זה לעבור, לעזוב חברה? זה ניתוח. ניתוח, אני אומר לכם, זה ניתוח, זה לא יאומן כי יסופר, מי יכול לעשות דבר כזה? מי יכול לעשות דבר כזה? זה כוחו של יוסף הצדיק, בדור כזה. והנה, אתם רואים? צפייה אחת. צפייה, עבירה גוררת עבירה, מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה, וצפייה גוררת צפייה. זה בין לטוב ובין למוטב. יש צפייה גוררת צפייה בר מינן, יש צפייה גוררת צפייה בקטעים שבאמת מעלים את האדם מדרך תומה לדרך ישרה. אז אשרי מי שבאמת זוכה ככה להפיץ, ולתת לעוד אחד עוד דיסק ועוד... ואני אומר לכם, זה לא יאומן. יש לזה תוצאות לא יאומן כי סופר. אני כבר... קשה לי, אני אומר לכם, אני הולך למקומות. היי, תנו לי שקט. הרב, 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 הרב. מאיפה אתה מכיר אותי, ריבונו של עולם? אני לא באזור שלי, עזבו אותי. חשבתי פה יהיה לי שקט. גם פה רעש. הרב, מאיפה אתה מכיר אותי? מה אני, תלמיד שלך? תלמיד שלי. טוב. אולי אתם פניתי גם בשבת. מאיפה אתה תלמיד שלי? לא, אני תלמיד שלך מהיוטיוב. תלמיד מהיוטיוב, תלמיד מה... לא יודע, מה ברוך השם, אני אומר לכם, אנשים אומרים, אני חזרתי ממך בתשובה. אתם לא מבינים מה שזה, זה עושה עבודה, אין מה לעשות. זה הכלים שיש היום, גם ב... מי ייתן טהור מטמא, הלא אנוכי השם. טהור יצא מהטמא הזה, גם יוצא טמא, טהור גם מתוך זה. הקדוש ברוך הוא יודע, הוא יודע מה הוא עושה. לכן אני אומר, כל אחד ידע, אפשר לחזק יהודים, אפשר להציל משפחות, אפשר להציל נשים.
אתם לא מבינים מה הם עוברות, השם יצילנו, בנות, בנים, עוברים דברים נוראים בגלל שאין להם תורה. אפשר להציל, הצלת נפשות שלנו ממש. אין יותר גדול מזה. אחד, כל אחד ידע, עוד אחד מגיע לשיעור, הצלת בתים שלמים, דורות שלמים הצלת. מי יודע איזה שכר יש לדבר הזה. שמזכה אותנו בעזרת השם יתברך, לחזור בתשובה שלמה לפניו יתברך, לעובדו בלבב שלנו ונפש חפצה, אמן כן יהי רצון.